Aos panos sol soy, mofefes loy que tzipor. Mas Paulo que diz Borges, quando para nós ia dia, deixa bem moer a nain, mas não como tinha nova, deixa bem tu ia fé. O meri ma nam loy hoy rot agra para nós, mas aí para nós é roide fachraf. Dam roide fachraf para nós. Não é roide, a da para nós é roide fachraf. Me bem sem diga moer me falaches. Quando chatei sem chamar em bezaro, os cofres loy para nós. פנסוס הם יפה בדלגי ציפור, כך מספרים, זה גמר גם בספרים, שהאבא של רשא, הוא היו חנות ברייסקי ואז משהו, אותו ערב שבת בחצויס, יתהפך העולם, סוגר את החנות. ופעם הגיע למישהו, היה נשוי מן השמיים, איזה... מישהו שעיכב אותו ורצה, הוא יוכל לעשות המון כסף ולהתעשיר גדול. הוא רוצה לעקב אותו אחר חצויס. הוא התעקש בשים פנים, אחר חצויס לא אכפת לו, הוא יתר על זה. כך הם הובאה בספרים, אז בזכות זה, עוד אומר מן שמיים, עמד בנישואין, יזכה לבן של כמו רשא. אז זה ערב שבת, דרך לכל יום. כל אחד יש לו... זמנים שלו, אדם צריך להתעקש, זה הכל איך שאדם מסדר את החיים. אם אדם מתחיל ומתחיל ככה, יש כביש התמנותו אליו, זה חייב להיות, יש תפילה בסיבר, זה חייב להיות, יתהפך העולם. הוא יהיה רסיית את השמי בגולוי, עין בעין, שהכל יסתדר לו. יש פירוש מהרב הקודם, אחד שתורן לפניך ביצר הרע. מה זה ביצר הרע? כל חטא ביצר הרע. אז הוא מפרש ככה. אדם מקלקל את היצר הרע, היצר הרע אפילו לא חשב על דבר כזה. אתה בעצמך מגרה אותו, מקלקל אותו. אדם מכניס עצמו לבעיה, הקים עושה סוד עם יושר, והיימו ביקשי חשבוי נסרמוס.